סיימתם? בואו נאמר את האמת מה אנחנו חושבים עליו. בלתי נסבל ניצן, נכון? כן, הוא רוצה כמה להתפשט, להרחיב את הדומיין שלו. גם כל הדאווין עם איכות הסביבה והידיים וכל הדברים האלה, בלתי נסבל. בלתי נסבל. אם יש לך עניין חשוב להגן עליו, אתה מאמין בו, למה אתה צריך להדגיש את זה עם תנועות ידיים? כל הזמן גם, כל הזמן חוזר על עצמו. למה צריך להגיד, הקרחונים נמסים? למה הם צריכים להתמוסס? אני גם מת כבר לראות את החור באוזון, אני אומר לך, אני משתוקק לזה.